תתארו לעצמכם שאנחנו תושבים של כפר גלובלי, במקום רחוק, מקום שהוא רחוק שנות אור מכל הציביליזציה. ואנחנו יודעים שיש מנהיג לבירה, כי הוא יקצה לנו את אותו כפר שאנחנו נמצאים בו. ויש לנו אפילו איזשהו צ'יף לכפר שלנו, יש לנו קוקוס ויש לנו שיחים כאלה של בננות, ויש לנו שדות של אורז, ואנחנו הכי מאושרים בעולם, והאמת היא, יש לנו גם טקסים שאנחנו בהם רוקדים לכולם של תופי הטמטם, ואנחנו שמחים מאוד שיש לנו מלך שהביא לנו כזה כפר נהדר עם כאלה בננות וכאלה אגוזי קוקוס וכאלה שדות אורז. אני לא יודעת איך זה מסתדר הכל ביחד, אבל אני לא רוצה שהם יהיו רעבים, והם מודים לו מאוד על הבקתות של הקש, והם הכי מאושרים, יש לו אפילו ריקוד המלאכה מיוחד. יום אחד הם שומעים רעש וקולות מרחוק, בלתי מזוהים, בענני אבק, ושיירה מתקרבת שם על הכפר, והם הרי לא יודעים בקושי איך נראה סוס, ולא עוברים כמה ימים, והם ניצבים בפני המלך. המלך יצא לשדה, המלך בשדה, חודש אלול. הם עומדים לפני המלך עם החניתות, לבושים בעלים של בננה, עם אגוזי קוקוס, ושמחים לראות את המלך. כל כך שמחים שלא זרקו עליו קוקוס הפעם. הם אפילו רקדו לו את הריקוד המיוחד. הכינו לו כתר מעלים וגלימה, ואפילו קילפו בשבילו, פתחו בשבילו כמה אגוזי קוקוס ובננות. זה המנחה שהייתה להם, הם כל כך שמחו. אבל כשהם ראו אותו, הם פתאום ראו איזה מרחק, איזה מלך יש להם. הם הרגישו באותו רגע תחושה שנקראת יראת הרוממות. איך הוא נראה, ואיך אנחנו נראים, ואיזה מרכבה, ולנו אפילו את הסוסים, ואיזה בגדים ואיזה בדים, ואנחנו עם כותנות עור בעין. מה קורה? יש חיים אחרים. הם מסופים את הקומה שלהם, איזו תחושה נפלאה. יש לנו מלך? אם היינו יודעים שהמלך שלנו כל כך מיוחד, כל כך אציל, כל כך נפלא, בהדר גאונו מופיע אלינו עם כאלה בגדים, כאלה תכשיטים, ממששים כל דבר, את העגלה, את היצולים, מלצים את הסוסים, הם רק רוצים לבוא אחריו. יש להם שמחה שזה המלך שלהם. אם היינו יודעים שזה המלך שלנו, בכלל לא מפחדים מהכפר השכן. להם אין כזה מלך. להם יש מלך אחר, לא כמו המלך שלנו. הם מרגישים פתאום חשובים מעצם זה שזה המלך שלהם. והמלך מזמין אותם אליו להיכל, ועל זה נאמר ובהיכלו כולו אומר כבוד. והם עומדים שם בהיכל והם רואים שכולו אומר כבוד. דע מאין באת? מהכפר. ולאן אתה הולך? לבית של המלך. ואיך אתה נראה? ובפני מי אתה תיתן דין וחשבון? מה תגיד? אכלת בננות? טיפסת על עצי קוקוס? אבל בחיים אתה לא הרגשת באמת שאתה הבן של המלך הזה שעכשיו אתה נמצא אצלו בארמון? ובאותו רגע, יחד עם השמחה שיש לך שאתה בארמון, יש לך חרדת הדין שמה אתה מסוגל להיות ועד כמה הצלחת לממש את עצמך, איזה פוטנציאל טמון בך ואתה אפילו לא ידעת. ובאותו רגע אתה אומר לקדוש ברוך הוא, באותו רגע אתה לא חושב על כלום. אתה לא חושב באותו רגע שאתה רוצה הנחה בארנונה, אתה לא חושב באותו רגע שאתה רוצה שיוסיפו לך עוד חדר בבקתה, אתה לא חושב באותו רגע על שום בקשה פרטית. אתה רק רוצה שהוא יהיה מלך, שהוא יישאר מלך, שתרגיש את הבן שלו ותעשה מה שאתה צריך בתור בן שלו, ואתה תחזור למקום שמנו באת, אבל אחרת, עם גאווה, שיגבה הלב שלך בדרכי השם, תרגיש את השליחות, תרגיש את הזכות, תרגיש שיש לך הרבה יותר לתת לקדוש ברוך הוא מאשר אותם אגוזים של קוקוס. גם אנחנו.
בחודש אלול, הקדוש ברוך הוא בשדה. אותה הערה יורדת עד הכפר שלנו. ואנחנו מתעוררים ביראת הרוממות. ואנחנו מתעוררים לגלות בתוכנו, להשיב אל ליבנו את הזכות. בנים אתם לשם אלוקיכם. מה זה בנים של מלך מלכי המלכים? לא אמונה של המחשבה. אמונה של המחשבה שמאירה ונוגעת גם בלב שלנו. ומעוררת בנו שמחה. אבל עצם השמחה שמתעוררת בנו, היא עצמה מעוררת את הדין. איפה היינו? מה עשינו? איזה בניינים, איזה מגדלים בנינו? ובראש השנה, שאנחנו עומדים לפניו בחלום, הוא לא אומר כבוד, אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא, לא על עצמנו, לא בקשות פרטיות, תמלוך על העולם כולו. אמרו לפני מלכויות, ואין בנו מעשים. אז למה אנחנו באים? בזיכרונות. אנחנו בנים של אברהם, יצחק ויעקב, ומעומק הלב אנחנו תוקעים בקול פשוט בשופר, שאומר מן המיצר, רק אליך אבא, אני רוצה להתקרב. יש שאלה שתמיד אני נשאלת, מה שונה המלאכה של בורא עולם בראש השנה, מהמלאכה של בורא עולם כל השנה? רק הקדוש ברוך הוא מלך. אם אנחנו זוכים להגיד קריאת שמע פעמיים ביום, או זוכות לברך את הברכות, מה אנחנו אומרים? ברוך אתה, השם אלוקינו, מלך העולם. אז מה העניין של ראש השנה שאנחנו ממליכים את בורא עולם? הוא מלך על העולם. אז איך למדנו היום? שבכל השנה אנחנו כאותו אדם שנמצא מאחורי מחיצות בחדר אטום, וכל ברכה וכל המלאכה של השם אנחנו זוכים לנקב את המחיצה, אבל בראש השנה נופלות כל המחיצות, ואנחנו זוכות לחוש את האמונה הזו בשם, ולחוש את האמון שלנו בשליחות, וברבה אמונתך שהוא נתן, ומתעורר בנו, מתעוררת המחשבה הנכונה, מה באנו לעשות? עיקון נקראת השם אלוקיך. זו התחושה שאנחנו צריכות בעצם להרגיש.